פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת מצורע. עוסקת הפרשה בטהרת המצורע ובצרעת הבית. כבר הזכרנו בשבוע שעבר כמדומני שהצרעת כתובה בתורה לא בסדר שבה מקבלים אותה. בתורה כתוב קודם כל צרעת הגוף, לאחר מכן צרעת הבגד, בפרשת מצורע מופיע צרעת הבית. אבל הסדר שבו האדם לוקה בצרעת הוא לא כך. קודם כל צרעת הבית, לאחר מכן צרעת הבגד, ולבסוף צרעת הגוף. דבר ראשון, צריך להבין מה זה בכלל העונש. אנחנו יודעים שהלשון הרע, כך אומרת הגמרא במסכת ערכין, על שבעה דברים נגעים באים, כאשר הדבר הראשון זה עניין הצרעת. עניין הצרעת בא על לשון הרע, והלשון הרע כידוע לכולם הוא גורם לכך שהאנשים חושפים דברים שהאנשים בדרך כלל מעדיפים להצניע. האדם מצניע מעשה מסוים, ומישהו גילה את מה שהוא עשה ומוציא את זה החוצה. אז כמו שהוא מוציא דבר מן הכיסוי שלו, אז במידה כנגד מידה הקדוש ברוך הוא מסיר ממנו כיסויים. אומר הכלי יקר, הכיסוי הראשון זה הכיסוי שהבית שהאדם מתכסה בו מפני המטר, מפני הגשם, מפני השמש. הכיסוי השני של האדם זה הבגד שלו, זה גם מכסה. והכיסוי השלישי זה האור שלו, גם הוא מהווה כיסוי לבשר. כל אלה צורות של כיסויים, ולכן האדם נענש דווקא בנושאים האלה של בית, בגד ואור. דיברנו על כך כבר בשבוע שעבר, אני רק חוזר על עיקרי הדברים, שהקדוש ברוך הוא לא מעניש קודם כל את גוף האדם. משום שחז"ל אומרים בויקרא רבה י"ז, אומרים חז"ל, אין בעל הרחמים פוגע בנפשות תחילה. אף על פי שכאשר הוא מאיים קודם כל בגוף. אתה רואה שהאיום הראשון שהקדוש ברוך הוא איים על עניין הצרעת זה בנושא של הגוף. אדם יקבל צרעת בגופו, אבל למעשה זה לא מתחיל עם הגוף, זה מתחיל קודם כל עם הבית של האדם. למה הקדוש ברוך הוא מתחיל עם הגוף? כי כשהקדוש ברוך הוא מאיים על האדם, הוא מאיים עליו בדבר החמור ביותר. אומרים חז"ל, כך גם הקדוש ברוך הוא עשה לפרעה. כאשר משה רבינו הגיע לפעם ראשונה, אז הוא אמר לו, תדע לך שאם אתה לא תשחרר את עם ישראל, הנני הורג את בנך בכורך. אף על פי שמכת בכורות הייתה המכה העשירית, אבל כשמאיימים בדבר החמור ביותר, ולכן האיום היה באמצעות העניין הזה של צרעת הגוף. הסדר הוא גם, אפשר להסביר אותו, היות ועניין הצרעת בא על בית, בגד וגוף, אבל במדבר לא שייך להביא צרעת על האוהל. אנשים היו גרים באוהלים, אז לא שייך להביא צרעת על האוהל, גם לא שייך להביא צרעת על הבגד. למה? כי הבגדים שהוציאו ממצרים, אלה היו בגדים, בסך הכל כל אחד הוציא סט אחד של בגדים, כאשר העננים, כך כתוב בחז"ל, העננים היו מחפשים להם את הבגדים. אז אם ככה לא שייך להביא צרעת על הבית, כי אין בית, על בגד, אי אפשר להגיד לבן אדם יקבל צרעת, ילך בלי בגדים. אז הדרך היחידה להעניש במדבר זה רק צרעת הגוף. אז ייתכן גם, כן אני אומר בדרך ייתכן, בדרך אפשר, שלכן גם הקדוש ברוך הוא הביא את העונשים, כותב אותם בתורה בסדר הזה, קודם כל צרעת הגוף, אחרי זה בגד ואחרי זה בית, כי כל העניין של צרעת הבית זה רק שיבואו לארץ ישראל, כי תבואו לארץ אחוזתכם, זה כבר שייך רק בארץ ישראל. במדרש, בויקרא רבה י"ז, על מה שאומרים חז"ל, אין בעל הרחמים פוגע בנפשות תחילה, מביאים חז"ל ראיה מאיוב. איוב, אומרים חז"ל, בוא ותראה, הבקר שלו היו חורשות, פתאום מגיע שליח ואומר לו, אדוני, דע לך שהקדוש ברוך הוא העניש את הבקר, כמו שכתוב, ותיפול שבא ותיקחם, ואת הנערים
היכו לפי חרב, אם עלתה אני לבדי להגיד לך, הוא ידע שהלך לו הבקר. עוד זה מדבר וזה בא, ויאמר כסדים שמו שלושה ראשים, ויפשטו על הגמלים ויקחום, ואת הנערים היכו לפי חרב, ואם עלתה רק אני לבדי להגיד לך. רוצה איוב לצאת למלחמה נגד הכסדים, עוד שהוא מנסה לחשוב מה עושים, ומיד מגיע שליח נוסף ואומר לו, אש אלוקים נפלה מן השמיים, ותיבר בצון ובנערים ותוכלם, ואם עלתה רק אני להגיד לך. ויאמר איוב מן השמיים הוא, מה אני יכול לעשות? זאת אומרת, לפני שהקדוש ברוך הוא הביא עליו שכין, לפני שהוא הלך להתגרד עם השכין הזה, כמו שכתוב בפסוק, שהקדוש ברוך הוא ייקח אותו בשכין מכף רגלו ועד קודקודו, ויקח לו חרס להתגרד בו, והוא יושב בתוך האפר, קודם כל הקדוש ברוך הוא לקח לו את הבקר, אחרי זה את הגמלים, ורק לאחר מכן לקח לו את הצאן, אחרי זה לקח לו את הילדים, עד שהגיע אליו. ללמדך שאין בעל הרחמים פוגע בנפשות חילה. אותו דבר מביאים חז"ל לגבי מחלון וכיליון. מחלון וכיליון היו שני בניו של אלימלך שירד למואב, כיוון שהוא פחד שהיות ויש רעב בארץ ישראל, אז כולם יבואו לשנורר ממנו כסף, ואז הוא יישאר בעירום או בחוסר כל, אז הוא ברח למואב. כתוב שהוא בא לשם, הוא קנה צאן וקנה גמלים וקנה סוסים, וכשהם הגיעו לשם, כתוב במדרש, מתו הסוסים, ואחרי זה מתו החמורים, ואחרי זה מתו הגמלים, והם עדיין לא קלטו את המסר, עד שבסוף מתו מחלון וכיליון. ללמדך, אומרים חז"ל, שאין בעל הנפשות פוגע בנפשות חילה. המדרש ממשיך את זה גם לפרעה, וזה אנחנו נוגעים, מתקרבים לליל הסדר. מה זה נוגע לפרעה? אומר המדרש, אף במצרים כן. גם כשהקדוש ברוך הוא העניש את פרעה, כשהוא הגיע למכת בכורות, לפני זה היה הרבה עונשים בממון. ויסגר לברד בעירם, ומקניהם לרשפים, ואחר כך ויח גפנם ותאנתם, וישבר עץ גבולם, ורק אחר כך ויח כל בכור בארצם, ראשית לכל עונם. זה כבר החלק האחרון, מכת בכורות. אף על פי שבאיום, האיום מגיע קודם מכת בכורות, אבל קודם כל הקדוש ברוך הוא היכה את ממונו. כך אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא מעניש את האדם בביתו, ולאחר מכן בבגדו, אחר כך הוא מגיע לגופו. זה מדרש רבה ויקרא רבה י"ז. בדעת זקנים מבעלי התוספות, הוא מביא דבר אחר. אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, ראו מה ביניכם לבין אומות העולם. אומות העולם כשהם חוטאים, אני מלכה בהם תחילה ואחר כך בבתיהם. מאיפה לומדים את זה? שנאמר, וינגע השם את פרעה. בשעה שפרעה לקח את שרה, הקדוש ברוך הוא הביא מכה ישר על פרעה. וינגע השם את פרעה בנגעים גדולים, ומיד העניש אותו. אין בעל הרחמים פוגע בנפשות תחילה. אומר דעת זקנים בעלי התוספות, זה רק אצל יהודים. אצל גויים זה לא ככה, הקדוש ברוך הוא מכה אותם ישר בגופה. כך אומר המדרש, אבל אתם, אם חטאתם בתיכם אני מלכה תחילה. שנאמר, ונתתי נגע צרעת בבית ארץ אחוזתכם. וכי מה עשו העצים והאבנים? אלא כדי שיראו ויקחו מוסר. וכן אתה מוצא, כשחטאו ישראל ורצה הקדוש ברוך הוא להגלות העם, הביא סנחריב על כל האומות, כדי שיראו ישראל ויעשו תשובה. שנאמר, הכרעתי גויים נשם ופינותם. אמרתי, אך תראי אותי תקחי מוסר. כך אומר הנביא בספר צפניה. אומרת הגמרא ביבמות ס"ג, אמר רבי אלעזר בר אבינה, אין פורענות באה לעולם אלא בשביל ישראל. אומר רש"י, בשביל ישראל ליראם כדי שיחזרו בתשובה. זאת אומרת, אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא עושה רעידת אדמה ביפן, זה לא בשביל יפן, זה בשביל ישראל. הקדוש ברוך הוא רוצה ללמד את עם ישראל מה זה נקרא רעידת אדמה, מה פירוש הדבר, המביט לארץ ותרעד, ייגע בהרים ויישנו. אז הוא מראה לך יפן, כדי שאתה תתעורר לתשובה. עכשיו כולם רועדים מפחד, מה יקרה אם פה הבתים יזוזו, מיליון בתים יקרסו, 2 מיליון, 1.5 מיליון, כולם דנים מה לעשות, איך זה שזה לא יקרה. אבל הקדוש ברוך הוא לא מעוניין סתם כך להביא רעידת אדמה. אמר, המטרה היא שהקדוש ברוך הוא מרקיד את יפן כדי שאנחנו נחזור בתשובה. החופץ חיים אמר את זה פעם למישהו, נכנס אליו יהודי מסין. אז החופץ חיים שאל אותו, מה עם הסכר שבסין?
שם היה איזה פריצה בסכר ונשטפו אזורים שלמים. החופש חיים שאל אותו, מה נעשה שם עם השיטפונות האלה? אז שאל אותו אותו יהודי את החופץ חיים, מה החופץ חיים מתעניין בסין? מה מעניין אותך מה הולך בסין? תתעניין מה קורה ברדין, מה יש בסין, מה מעניין אותך בסין? אמר לו החופץ חיים, אין דבר בעולם שקורה שלא קשור לכלל ישראל. אומר הנביא, כמו שכתוב, הכרעתי גויים נשם ופינותם, אמרתי תראי תחיותי תחי מוסר, כמו שאומר הנביא. למה? אמר לו החופץ חיים, יהודי שעומד בשוק של פוילין, עומד בוורשה, בשוק הראשי של וורשה, לוקח כיסא, מתחיל לדבר ביידיש. כולם מבינים שהוא לא מדבר לפולנים, הוא מדבר ליהודים שנמצאים בשוק. אמר החופץ חיים, כשהקדוש ברוך הוא מביא אסונות על העולם, הוא לא מתכוון ליפנים, זה לא מעניין אם ילכו להם מיליון מכוניות של טויוטה או 2 מיליון מכוניות של טויוטה. זה, את מי זה מעניין? יהיה, אז זה לא יהיה, אז ייסו עם אמריקאים, חסר מכוניות, אז לא יהיה, ייסו עם סוברו, אז לא יהיה מפוקושימה. מה זה משנה? אז אין טויוטה. שנתיים לא יהיה טויוטה. את מי זה, את מה זה מעניין? כל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה לדבר, הוא אומר, תראה מה זה רעידת אדמה, תסתכל, אני מדבר אליך. במקום לעשות לך פה את השבר סורי-אפריקני פה באזור באר שבע, לא כדאי, תסתכל מה אני עושה שם, תראה מה עשיתי שם, זה מדבר אליך, אני לא מדבר אליהם. יפנים לא מבינים כלום, הם עכשיו בונים מחדש שיעצור את הצונמי ויעצור את זה, זה יש להם עבודה, עכשיו היהודים ישקיעו שם ובעזרת השם יעשו מזה פרנסה. אבל מה שחשוב זה דבר אחד, הקדוש ברוך הוא מדבר אליך, זה שפה שמדברת אליך. כך אומר המדרש, שהקדוש ברוך הוא נותן לך צרעת בבית, הוא לא מתכוון סתם כשכדאי לעשות שיפוצים. הוא מביא לך צרעת כדי שתלמד, כי השלב הבא זה יגיע עד הגוף שלך. אז בוא תעצור כאן, לפני שזה מידרדר הלאה. כך אומר המדרש, בויקרא רבה י"ז. אנחנו היינו רוצים קצת לעמוד על ענייני הצרעת, דיברנו בשבוע שעבר שהשבוע נדבר קצת על ענייני הצרעת, ולפני שאני מתחיל אני רוצה קצת לקרוא פסוקים. בטהרת המצורע אומרת התורה, וידבר השם אל משה לאמור, זאת תהיה תורת המצורע ביום טהרתו והובא אל הכהן. אומר כאן רש"י, מלמד שאין מטהרים אותו בלילה, זה צריך להיות דווקא ביום. ויצא הכהן אל מחוץ למחנה, וראה הכהן והנה נרפא נגע הצרעת מן הצרוע. אומר כאן רש"י, הוא יוצא מחוץ לשלוש מחנות שנשתלח שם ממחלותו, ואז הוא רואה אם נרפאה הצרעת, וציווה הכהן, ולקחו למטהר שתי ציפורים חיות טהורות, ועץ ארז ושני תולעת ואזוב. אומר כאן רש"י, למה? ועץ ארז, לפי שהנגעים באים על גסות הרוח, ושני תולעת ואזוב, מה תקנתו ויתרפא, ישפיל עצמו מגאוותו כתולעת וכאזוב. וציווה הכהן, ושחט את הציפור האחת על כלי חרס אל מים חיים, ואת הציפור החיה ייקח אותה, ואת עץ הארז ואת שני התולעת ואת האזוב, וטבל אותם ואת הציפור החיה בדם הציפור השחוטה על המים החיים. ויזה על המטהר מן הצרעת 7 פעמים וטהרו, ושילח את הציפור החיה על פני השדה. אומר כאן התרגום יונתן בן עוזיאל, שאותו ציפור, אם הבן אדם חוזר לדבר לשון הרע, הציפור הזאת חוזרת אליו ומזהירה אותו, תזכור, עברת כבר פעם אחת תהליך של צרעת. תכף נראה מה זה התהליך הזה, איך שבן אדם נטהר מן הצרעת. טוב, וכיבס המטהר את גדיו, וגילח את כל שערו, ורחץ במים וטהר, ואחר יבוא אל המחנה. והיה ביום השביעי, יגלח את כל שערו, את ראשו, את זקנו, את גבות עיניו, ואת כל שערו יגלח. רבותיי, שום שערה בראש לא נשארת. חוץ מהאפיים, שום דבר לא נשאר. גבות, שפם, זקן, שום דבר. קרחת 0-0, אבטיח במלואו, שום דבר לא נשאר לו על הראש. שום שערה לא נשארת על הראש. וביום השמיני, ייקח 2 כבשים תמימים וכבשה אחת בת שנתה. הבן אדם הזה מביא 3 קורבנות. אין אדם שמביא לכפרתו 3 קורבנות, 2 כבשים ועוד כבשה, 1 לחטאת, 1 לאשם, וחוץ מזה הוא מביא גם 3 עשרונים סולת, מנחה בלולה בשמן ולוג 1 שמן. אף על פי שמנחה
ונסחים לא באים, באים רק בנדבה, כמו שהגמרא אומרת במינוחס, כפי שכותב כאן הסיף תחכומים, אף על פי ששאר חטואס והשומס אין טעונים נסחים, וילפינה להו מקרא דלפלל עדר או בנדבה, הבא בנדר ובנדבה טוענים נסחים, שאינו בא בנדר ובנדבה אינם טעונים נסחים. כאן זה חידוש עצום. שוחטים את האשם, ואז לוקח הכהן מדם האשם, ונותן על תנוך אוזן המטהר הימנית, ועל בוהן ידו הימנית, ועל בוהן רגלו הימנית. זה הוא עושה עם הדם. אחרי זה הוא לוקח מהשמן, וטובל את אצבעו הימנית בשמן, מהשמן שנמצאת בכפו השמאלית, והוא מזה מן השמן 7 פעמים לפני השם. ומיתר השמן אשר על כפו, ייתן הכהן על תנוך אוזן המטהר הימנית, ועל בוהן ידו הימנית, ועל בוהן רגלו הימנית. והנותר בשמן אשר על כף הכהן, ייתן על ראש המטהר. הוא גם מורח אותו בשמן, שהראש שלו, הקרחת הזה, יבריק עוד יותר חזק. שם לו גם שמן על הראש. טוב, לא מצאנו, צריך לדעת מה זה הבוהן, ומה זה האוזן, ומה זה התנוך. זה נושא בפני עצמו, מי שרוצה יעיין באבן עזרא, צריך לדעת מה זה, אני לא נכנס, זה נושא לסוגיה בפני עצמה, אולי פעם נעסוק בזה. זה קשור לפרשס קוירח, מי שזוכר שאשתו של קורח אמרה לו, שמשה רבנו הוא אוהב את השערות של הלוויים, לכן הוא אמר להם להתגלח, מי שמכיר קצת, מי שזוכר בפרשס קוירח, זה קשור לשם, אבל לא נעסוק בזה עכשיו, מי שירצה יעיין כאן באבן עזרא בהרחבה. טוב, זה הטהרה, לא מצאנו כזאת טהרה בשום מקום, משום עבירה שבן אדם עושה, לא מצאנו כזו טהרה. אני רוצה לשאול שאלה נוספת. הקדוש ברוך הוא נזהר שלא לגלות שם של חוטא. אני נותן עכשיו 100,000 שקל בתשלומים למי שיגיד לי איך קוראים למגדף. השם הפרטי של המגדף, מישהו יגיד לי 100,000 שקל בתשלומים של 100 שקל לחודש. אה? איך? גוליית? אני מדבר על המגדף שנמצא בפרשס אמור. פרשס אמת, מה? לא. לא. לאמא שלו קוראים שלומית. לאבא שלו קוראים מוסטפה. איך קוראים לו? מישהו יודע? איך קוראים לו? אף אחד לא יודע. נחש? איך קוראים לו? אף אחד לא יודע. לא, אומר פה התלמיד חכם, התורה לא כתבה, מה שהתורה לא כותבת, הוא לא יודע, הוא צודק. איך קוראים למקושש? מאיפה אתה יודע? אבל התורה לא כתבה. אבינו לא היה, כך אמרו בנות צלפחד, אבינו לא היה בחטאו של קורח, כי בחטאו מת. אז איזה חטא היה לו? יש מחלוקת בגמרא. אחד אומר הוא היה מן המעפילים, ואחד אומר, רבי עקיבא אומר שהוא היה בקושש עצים. הגמרא מביאה שתי דעות. התורה לא כותבת מי היה המקושש, לא כותבת. אלמלא שהבנות שלו היו באות ואומרות אנחנו רוצים נחלה כי אבינו מת בחטאו, אף אחד לא יודע איך קוראים למקושש. לא יודע. מה? אבירם? מי המקלל אבירם לא. שלומית בת דברי הייתה אשתו. זה לא היה המקלל. מישהו יודע איך קוראים למקלל? 100,000 שקל. בתשלומים. אף אחד לא יודע. אני רואה עכשיו כולם מנסים לאמץ. 100,000 שקל. אז זה לא, זה 100 שקל לחודש, אל תבנה על זה הרבה. זה סיפור ארוך של 10 שנים. התשובה פשוטה מאוד, לא הייתי מציע לכם 100,000 שקל, כי אף אחד לא יודע. לכן אין לי בעיה להציע 1,000,000 ב-100 שקל לחודש. אף אחד לא יודע, כי אף אחד באף מקום זה לא כתוב. באף מקום זה לא כתוב, אף אחד לא יודע איך קוראים לו. למה לא יודעים? כי הקדוש ברוך הוא מעלים שמות של חוטאים. אין עניין לדון הבן אדם הזה. מה זה משנה לך מי קילל אותי? בן אדם אחד שקוראים לו, אמא שלו קוראים לה שלומית, ואתה רוצה לדעת איך זה קרה שיצא לגדף, אני אגיד לך. הוא אחר, גם הוא לא גילה. למה אני לא מגלה לך? כי זה לא משנה, אני רק מגלה לך מה השורש שלו. זה חשוב לדעת. כי האמא שלו הייתה אומרת שלום לכל מי שראתה ברחוב. אז התורה אומרת לך שהאמא שלו היא שלומית.
אומרת, איך קרה דבר כזה שמצרי בא ובא לשלומית בת עברי? איך זה יכול להיות? הוא מחדר, כל מי שהייתה רואה, הייתה עושה לו שלום. נו, אז ככה, זה מידרדר. אבל מה השם של הבן אדם? אני רוצה לבות משניות עם נשמתו. איך קוראים לו? זכריה בן שולמית? דוד בן שולמית? אין שם, אל תלמד שום דבר. למה לא? הקדוש ברוך הוא לא רוצה. המקושש, אתה גם לא יודע. הבנות שלו באו וביקשו ואמרו, אבינו מת ועדת קורח, לא מהוועדת קורח, כי בחטאו מת. חז"ל, הם אמרו. אתה אמרת, אני לא אמרתי. אומר פה הצדיק דבר נכון. יהושע יוצא למלחמה בעי, מתים כ-36 אנשים, ויקרא יהושע בגדיו. מה זה? 36 אנשים, איך יכול להיות דבר כזה? הושע הקדוש ברוך הוא, על מה הכעס? מה הכעס? אומרת הגמרא בסנהדרין, כמדומנים הם ג', הושע הקדוש ברוך הוא, מי חטא? אומר הקדוש ברוך הוא, ישראל, חטאו ישראל. שואל יהושע, מי? אומר לה הקדוש ברוך הוא, אני אגיד לך? וכי דלתור אני? אני, אתה חושב, מלשין? אני לא אומר. תטיל גורלו, תדע. אני לא אומר. הקדוש ברוך הוא לא אומר שם של חוטא. בחז"ל, בתורה, לא כתוב איך השם של עץ הדעת. לא כתוב. מה היה עץ? תורה לא כותבת. הגמרא במסכת ברוכת בדף מ', דעה אחת אומרת שהיה חיטה, דעה אחרת שאומרת גפן, דעה אחרת אומרת תאנה. ובמדרש כתוב גם אתרוג, זה הכל. בתורה כתוב? לא כתוב. בתורה לא כתוב השם של עץ הדעת. באים חז"ל ומגלים לך. למה מגלים? יש בזה תועלת, תכף אנחנו נראה אולי. דבר התורה לא כותבת. אני רוצה ללכת עוד יותר רחוק. שבן אדם רחמנא ליצלן חטא עם בהמה. אומרת התורה, הורגים את האדם גם עם הבהמה. שואלים חז"ל, מה אתה רוצה מהבהמה? מה יעשתה? מה היא מודעת? מה עשו איתה? מה אתה רוצה מהחיים של הצער בעלי חיים? מה אתה רוצה ממנו? אומרת הגמרא, כדי שלא ילכו ברחוב ויגידו, הנה זה, זה, אתה רואה את החמור הזה? אתה רואה? זה החמור הזה ביחד עם זה. כדי שלא יוציאו את השם של אחותיה לחמור הזה, אז לכן הורגים אותה. גם את האבן שסוקלים אדם נסכל, גם את האבן שסקלו אותו קוברים. כדי שלא יגידו, הנה זה האבן, שבוע שעבר הרגו איתה את מושקוביץ. קוברים גם את האבן, שלא ייזכר, למה אתה צריך לדבר על חוטא? למה? או, החמור של בלעם. אומר הקדוש ברוך הוא להרוג את החמור של בלעם. הרגו את החמור של בלעם. תארו לעצמכם חמור כזה היה היום בגן חיות תנ"כי. הוא חי 2,500 שנה. מבריאת העולם ובין השמשות ברו את הפה של האתון. עד שהיה בלעם 2,460 שנה. נו, לא יכול לחיות עוד 3,000 שנה, היה פעמיים ביום נותן מופעים ב-10 וב-2, ומתחיל בחזרה, אומר, אני אתון חי אשר אכלת עליהם יהודי עד היום הזה, כמה בעלי תשובה היינו מחזירים, אם היה לנו כזה אתון פה באזור. ואין פה רד יוסף. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מבקש להרוג אותו, שלא יהיה כאן. שלא יתבזה, בלעם שלא יתבזה. למה בלעם יגיד, מה? הנה ככה הוא ידבר לבלעם, יהיה בושות לבלעם, תהרוג בבקשה את האתון. קראנו בפרשת צו, אומרת התורה, במקום אשר תשחט העולה תשחט החטאת. למה? שמי שמביא חטאת לא יצטרך לעמוד בתור, אה, איזה עבירה עשית? תגיד, איזה עבירה, על מה אתה מביא חטאת? תגיד את האמת. למה צריך לדעת שהוא מביא חטאת? הוא מביא עולה. אז זה לא בעיה לראות, תחכו 5 דקות, תראו, אם מפשיטים לו את האור או מחלקים ב5 דקות. אבל למה צריך לחקור אותו? הוא עומד בתור ביחד עם כל מקריבי קורבן העולה, אף אחד לא יודע. התורה בכל דרך אפשרית שאפשר להעלים שם של חוטא, שלא תדבר עליו, הוא לא יהיה נושא שתשב איתו על השולחן ותדון, שלא תבוא הביתה, אומר, אל תשאל את מי ראיתי בתורים לחטא. היה שם 15 איש, היה זה וזה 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 וזה, כן, העבריינים האלה, איזה טור היה שם. אומרת התורה, אתה, במקום שמקריבים את העולם, מקריבים החטאת. אתה, אל תערב לי עם החוטא, אל תדבר עליהם בכלל. מקום אחד בכל התורה כולה, חרגה התורה ממנהגה ומפרסמת שם של חוטא ומשתמשת בו כדי להזהיר אותנו. אין אדם כזה בכל התורה כולה. מרים הנביאה, אומרת התורה בפרשת כי תצא, זכור
את אשר עשה השם אלוקיך למרים בדר בצאת ממצרים. כותב את השם שלה וכותב איפה זה היה. המקום היחיד שהקדוש ברוך הוא מזהיר מפני לשון הרע. אזהרת לשון הרע כאן. מרים הנביאה כל יום אחרי התפילה מזכירים אותה. האשכנזים יש להם 6 זכירות, הספרדים יש להם 10. 10 זכירות. כולם מזכירים את מרים. כולם. זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים, בדר בצאתכם ממצרים. אוי ואבוי לך. אוי ואבוי, תזכור מה עשיתי למרים. למה הפרסומי ניסה הזה? למה מגיע לצדקנית הזאת אחת משש אנשים, אחד משש היחידים, דיברנו בשבוע שעבר, שמתו במיטת נשיקה? למה מגיע לפרסומי ניסה הזה של מרים שמפרסמים אותה? שאלתו של הסבא מכלם בפרשת כי תצא, מהרחבה גדולה. בהזרה שלא לדבר לו שנורא, הקדוש ברוך הוא מביא לשון הרע, מי דיבר לו שנורא? איפה מצאת דבר כזה? שואל הרמב״ם בפרשת כי תצא. רבותיי, אני אקריא לכם רמב״ם. בהלכות טומאת צרעת, כותב הרמב״ם, הישמר לך בנגע הצרעת, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים בדרך. הרי הוא אומר, התבוננו מה הרע למרים הנביאה שדיברה באחיה, שהייתה גדולה ממנו בשנים, 6 שנים יותר מבוגרת ממנו, וגידלתו על ברכיה, אומר הרמב״ם. ואני רוצה להוסיף על הרמב״ם, לא רק שגידלתו על ברכיה, הוא נולד בזכותה. נולד בזכותה. באה מרים, קיבלה נבואה, אמר לו, אבא, שלך גשה משל פרעה, מה אתה עושה? הולך אמרה, מחזיר את אשתו, כולם מחזירים על אבא, ראיתי בנבואה. בעזרת השם מהחתונה הזאת יצא מושיען של ישראל. נולד מושיען של ישראל. כששמו אותו ביאור, ניגש אמרה, נתן לה מכה על הראש. אמרה לה, מרים, איפה הנבואה שלך? אומר הרמב״ם, שזרקו אותה ליאור, מי שמר עליו? מרים עמדה שמרה על משה רבנו. סיכנה את החיים שלה בשביל משה רבנו. והיא, מה אמרה הצדיקה? מה אמרה? היא נמצאת בבית של מוישה רבינו, בשעה שמגיע גרשום בן משה. וגרשום אומר לאבא שלו, אבא, אל תשאל מה קרה. מה קרה? אלדד ומידד מתנבאים במחנה. מה הם אומרים? משה מת, יהושע מכניס. אומר לו יהושע, אדוני משה כלהם, מהר תסגור אותם. אומר משה, מה קרה? מה הפניקה? מי ייתן קולם השם נביאים, הלוואי כולם יהיו נביאים. מה קרה? ציפורה אשת משה אומרת משפט. ומללות נשותיהם של אלו. זה הכל מה שהיא אמרה. אומרת ציפורה אשת משה, מסכנות הנשים שלהם. שואלת מרים, מה קרה? למה אומללות? מה קרה? אומרת ציפורה, ברגע שהם נהיו נביאים, יפרשו מנשותיהם. אמרה לה, למה את אומרת ככה? אני נביאה, ותיקח מרים הנביאה את הטוף בידה. אהרון נביא, אף אחד לא פרוש. למה צריך לפרוש? כשיש נבואה, יש נבואה, אבל אם אין נבואה, למה צריך להיות פרוש? אומרת לציפור, אני לא יודעת. משה רבנו ירד מהר סיני, אומר, מעכשיו אני בפרישות. למה? אומר לה הקדוש ברוך הוא, ואתה פה, עמוד עמדי. כולם חוזרים לו עליהם, אתה נשאר פה. משה רבנו נהג בפרישות. אומרים חז"ל, מרים לא ידע בכלל שמוישה רבנו יש לו הנהגה אחרת, שהוא אדון לנביאים, הוא אהב לנביאים, לקודמים לפניו ולבאים אחריו. היא חשבה שכל משה רבנו ככל הנביאים. בא הקדוש ברוך הוא ומיידע אותו ואומר לו, אדוני, אל תחשוב, אומר למרים ולאהרון, אל תחשבו שמשה רבנו אותו דבר. פה אל פה אדבר בו ומראה בלו בחידות, זה לא אותו דבר. משה לא ידע, מרים לא ידע. אם מרים לא ידע, מה אתה תובע ממנה? אומר הרמב״ם, והוא לא הקפיד על כל הדברים האלה, גם משה לא היה אכפת לו שאומרים, שנאמר ואיש משה ענב מאוד. אף על פי כן נאשה בצרעת, קל וחומר לבני אדם הרשעים הטיפשים, שמרבים לדבר גדולות ונפלאות, לפיכך ראוי למי שרוצה לכוון אורחותיו להתרחק מישיבתן, ומלדבר עמהם, כדי שלא יתפס אדם ברשת רשעים וסכלותם. כותב הרמב״ם על העניין של מרים הנביאה, היא לא עשתה שום דבר, היא לא התכוונה, משה לא אכפת לו, היא גילדה אותו, ואני מוסיף עליו, גם בזכותו היא נולדה, בזכותה היא לא נולד. כמה זכויות יש למרים? באה התורה ואומרת לך, תזכור, כל יום תגיד את זה בששת הזכירות,
זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים, תזכיר אותה יום יום. מה אשמה הצדקנית הזאת? את בלעם, את האתון שלו, כדי שלא יזכירו. את הבהמה צריכים להרוג. שום דבר לא מזכירים. זכתה מרים, כולנו זוכרים אותה. זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים. כותב הרמב"ן, בפרשת כי תצא, שלוש מצוות, שלוש עבירות יותר נכון, נצטווינו לזכור. זכור את אשר עשה לך עמלק, דבר אחד. דבר השני, זכור את אשר הקצבת את השם אלוקיך במדבר, חטא העגל, וזכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים. תראו את שלושת הקודקודים. עמלק מורדים בקדוש ברוך הוא, מורדים, אין שמו שלם ואין כיסו שלם עד שימחה שמו של עמלק. חטא העגל, והדבר השלישי, לא שנורא. שלושה דברים נצטווינו לזכור כל יום. שואל הרמב"ן, הייתכן דבר כזה? הרמב"ן בפרשת כי תצא שואל את השאלה הזאת. אומר הרמב"ן תשובה, אני קורא רק שתי שורות. וכן במעשה מרים, נצטווינו להודיע לבנינו לספר בו לדורות, ואף על פי שהיה ראוי להסתירו, שלא לדבר בגנותם של צדיקים. אבל ציווה הכתוב להודיעו ולגלותו כדי שתהיה אזהרת לשון הרע שומה בפיהם, שזה יהיה שגור על לשוננו, מפני שהוא חטא גדול וגורם רעות רבות, ובני אדם נכשלים בו תמיד, אומר הרמב"ן. הלך הקדוש ברוך הוא ופרסם את שמה, כל יום אנחנו מזכירים את זה בגלל האבון הזה. רבותיי, כולנו יודעים כמה הקדוש ברוך הוא נזהר, מתחשב באנשים לא לבזות אותם. לבזות אדם זה הדבר הכי חמור, כמו שכתוב ברבנו יוינה, וצער הכלימה מר ממוות. אומר רבי יוחנן בן זכאי, תגיד, אתה יודע למה? בן אדם שגנב שה וטבח ומכר משלם פי ארבעה. אדם שגנב שור וטבח ומכר משלם פי חמישה. למה? הגנב יתבזה. יתבזה הגנב. שור, אתה לא יכול לקחת על הכתפיים. אתה סוחב אותו עם חבל והוא רץ. השה, הוא סחב על הכתפיים. היות והוא סחב על הכתפיים, וזה, אתם יודעים, זה מריח לא כל כך טוב, וזה גם עושה לכלוך. הוא היה גנב עם עניבה. הוא הלך עם חולצה לבנה, אז גם התלכלך. צריך לתת לו הקלה 20% הנחה בעונש. 20%. מה קרה? הגנב התבזה. רבותיי, אנחנו מבינים, שומעים מה אומר כאן רבי יוחנן בן זכאי. הגנב התבזה! יושב שופט בבית משפט, הוא בא הגנב ואומר, תגיד, אתה נכנסת לדירה של זקנה? כן. הרדמת אותה? כן. גנבת ארנק? כן. אתה יודע, שנתיים מאסר? כן. מה יש לך להגיד לגנתך, אדוני השופט? שירדתי מהסולם, נקראו לי המכנסיים. אז מה אתה רוצה? אני רוצה 20% הנחה בעונש. למה? נקרא למכנסיים, אתה יודע איזה ביזיונות? איזה ביזיונות, ירדתי השוטרים למטה, חיכו, אמרו לי, קראו על המכנסיים. איזה ביזיונות, בבקשה תוריד לי 4 חודשים. מה? תקנה מכנסיים חזקות. למה אתה הולך עם מכנסיים שחור? תקנה את כל מיני חכי. שיש בזה חורים במקור. למה אתה צריך שיקרה לך? תקנה עם חורים כבר. ראיתם דבר כזה? כמה הקדוש ברוך הוא נזהר לא לבזות בן אדם. ואם הבן אדם ביזה את עצמו, הוא מקבל 20% הנחה. במקום תשלומי 5, תשלומי 4. אז הקדוש ברוך הוא, שהוא כל כך נזהר שהבן אדם לא יתבזה, בוא נראה מה הוא עושה למצורע. המצורע גומר את התהליך של הכפרה שלו, מתחיל את התהליך. והוא בא לכהן, אומר לכהן, אדוני הכהן, הוא קם בבוקר ורואה יש לו נגע בבית. נו, מה עושים? גר ממולו אדון כהן. כהן אומר לילד שלו, צחי, עשה טובה, תקפוץ פה לכהן ממול, תגיד לו, ייכנס אצלי, נראה מה זה הדבר הזה. הוא בא לכהן ממול, אומר הרב כהן, אבא שלח אותי, אני אחרי בר מצווה. אבא שלח אותי, אמר לי, יש אצלנו בבית משהו. תוכל לבוא לראות אם זה צרעת או לא? תגיד לאבא, אומר, אני לא יכול לקבל הודעות. שיבוא הוא. למה הוא צריך לבוא?
כי כתוב בתורה, אומרת התורה, הוא בא, ככתוב פסוק בתורה, מי שהיה לו צרעת בבית, הוא צריך לבוא אל הכהן, כך כתוב בפורש בפסוק, הוא צריך לבוא, הוא בא, האיש, הוא בא אשר לא הבית, והגיד לכהן למור, כנגע נראה לי בבית, הוא צריך לבוא. מה זה משנה מי יבוא? הרי בן כה הכהן בא אליו. לא, אתה צריך לבוא. אבל יש לך את הבן שלי. לא, אתה. לא. הוא בא אל הכהן, מה עושה לו הכהן? תפתחו, חז"ל, אומרים חז"ל בפסיקתא, בספרו, בתוספתא. הוא נכנס לכהן הביתה, והכהן, איך אומרים בעברית, מתחיל להשמיע לו דברי תוכחה שלא זפתן אוזן. אומר לו, אדוני, מה אתה חושב, שצרעת באה סתם ככה? צרעת באה לשון הרע, ומשמיע לו דברי תוכחה ודברי כיבושין. אומרים חז"ל, אומר לו הכהן, דברי כיבושין, בני, אין הנגויים בויים, אלא לשנורא, שכן מצינו במיריום שלא נענשה, אלא לשנורא. בתוספתא אומרים חז"ל, אומר לו, בני, צא ופשפש בעצמך וחזור בך. שואל המאור שבתורה, שאלה כל כך יפה. אומר הרבן כה הכהן בא אחרי זה אליו הביתה לראות את הנגע. הוא הרי בא, אז למה צריך להגיד לילד שלו, צחי, תגיד לאבא שיבוא אליי? למה? אתה רבן כה בא לראות את הצרה, תגיד לו את דברי הכיבושין בבית שלו. למה אתה צריך שיבוא אליך הביתה ושם תשמיע לו כיבושין? התשובה, לכאורה פשוטה, אינו דומה תוכחה לבן אדם בתוך הבית, מאשר תוכחה נמצא מחוץ לבית ושם מוכיחים אותו. שם הוא נמצא בבית של הכהן, אומר לו, אדוני, בבית זה המגרש הביתי שלו, הוא מרגיש בבית. אומרים לו, לבוא אל הכהן, הוא בא אל הכהן, עובר צרעת הבית, צרעת הגוף. הוא מגיע כבר לצרעת שהוא צריך לצאת מחוץ למחנה. אומרים חז"ל במדרש, הוא יושב שבעה ימים מחוץ למחנה, אסור לו לדבר עם אף אחד, אף אחד מחוץ למחנה. יושבים שם חמישה מצורעים, אף אחד אסור לו להחליף מילים, בדד יושב מחוץ למחנה, בדד! אף אחד לא מדבר איתו. אסור לו לדבר, על פי המדרש גם אסור לו ללמוד. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא רוצה שתדבר מילה אחת בלימוד, אל תיקח איתך ש"ס שוטנשטיין, ואל תיקח איתך שום דבר, אתה הולך בלי כלום. אומר לו הקדוש ברוך הוא, למה אסור לך לדבר? פשוט מאוד. ולרשע אמר אלוקים, מה לך לספר חוקיי, ותישא בריתי עלי פיך. שתוק, לא רוצה את התורה שלך. אומר המדרש, מה יעשה בבן עזאי? אומר המדרש, מעשה בבן עזאי שהיה יושב ולומד בתורה, וירדה אש מן השמיים והקיפה אותו. שאלו אותו, בן עזאי, מה אתה עוסק במה יעשה מרכובה? אמר להם, לא. למדתי תורה, עברתי לנביאים, מנביאים לכתובים, והייתה שמחה בפניי, כאילו קיבלתי תורה מסיני. לכן ירדה אש מן השמיים. שואל הרד"ל, מה זה נכנס לפה לפרשס מצוירו? אפשר להגיד, זה פרשס איתרו. מה זה קשור? תגיד, זה פרשס ואסחנון. מה זה קשור פה לפצוירו? אומר הרד"ל, רצה המדרש להגיד לך שאפילו בן אדם שלומד תורה ויורדת אש מן השמיים, כזה חביבות יש ללימוד התורה שלו? כשהוא מדבר לו שנור, אומר הקדוש ברוך הוא, אף מילה לא רוצה לשמוע ממך. שתוק! מה הוא יעשה שבוע? יתפלל, גם להתפלל אסור לו. יושב מחוץ למחנה שבעה ימים בלי תפילה. תפילין הוא מניח. קרישמה אומר, תפילה, תהילים, שום דבר לא. אתה יושב מחוץ למחנה, לא עושה כלום. מה אתה עושה שבוע? לומד דפי זהב בעל פה. לומד את כל המספרי טלפון של משפחת כהן, יודע את זה בעל פה, פעם הבאה שיהיה לך צרעת שתדע למי להתקשר. שבוע שלם, לא עושה כלום, לא מתפלל ולא לומד, כלום, כלום לא עושה. מה הוא כן עושה? הוא עומד על הגדר ומי שעובר שם, עובר, הלו, הלו, פנה אליי, מוישה בן שרה, הלו, כביש 6 כאן, כולם נוסעים מהר, אולי מישהו יעצור, הלו, פנה אליי, דוד בן קלרה. כולם צועקים לאלה שבפנים, ותמא תמא יקרא. למה הוא צריך לקרוא אני תמא? שיתפלל על עצמו. אומר הזוהר, הוא לא יכול להתפלל על עצמו. למה? אומר הזוהר, מה דאית ליה לשנבי שץ לא תעלו על את כמי דקודשו בריחו. אחד שמדבר לו שנורא, התפילות שלו לא אומרים עולות למעלה, לא צריך את התפילות שלו. דאית ער עלי רוח מסעבה, יש עליו רוח של טומאה,
כיוון נתהדר בתשובה ויקבל תשובה מכתיב, וביום טהרתו והוא בא אל הכהן. אומרים המפרשים, עכשיו תבין טוב מאוד, למה מוישה רבינו מתפלל על מרים. כל נא רפנה לה, למה מרים לא מתפללת על עצמה, כל נא רפנה לי? כי היא דיברה לו שנורא, ומי שמדבר לו שנורא, תפילה לא עוזרת. אין לך מה להתפלל? אז מי מתפלל בשבילה? מוישה רבינו מתפלל בשבילה. כדי שהתפילה שלה לא מתקבלת. של מי? של מרים. עומד אדם, צריך לצעוק, תמה, תמה, תתפלל עליי בבקשה. זה הדבר היחיד שיכול לעשות. נותנים לו שבוע שלם, תהיה עם עצמך. אתה חכם גדול לגלות. לגלות קלונם של אחרים, בזה אתה חכם גדול. בוא תשב עם עצמך רבה לשבוע שלם. תבחון את עצמך, איך אתה בלא שנורא. בוא נראה מי אתה האדם הצדיק הזה. יוצא האדם הזה, ברוך השם, עשה תשובה. עשה תשובה. ישב בכה שבוע, התייבש לו כבר שק הדמעות ברוב בכי. חזר בתשובה, נעלמה הצרת. אמר לו הכהן, בראבו, עכשיו אתה נטהר. מתחיל תהליך של טהרה. תביא שני ציפורים, עץ ארז, אזוב, שני תולעת. אחרי זה עושים את זה ציפור בתוך המים, אחת משחררים אותה על פני השדה, תביא שלוש קורבנות, עושים אותו קרח אפס אפס. רבותיי, אתם יודעים מה זה קרח אפס אפס? אתם יודעים מה זה בן אדם שהיה לו זקן 30 שנה, וברוך השם זה גדל עד פה, ועכשיו הוא צריך להוריד את הכל, לא נשאר שערה אחת. איך בן אדם כזה נכנס לבית הכנסת? איך הוא מגיע, נכנס לבית הכנסת איפה? הוא יושב במקום שלו? אתם יודעים איך הוא נכנס בכלל? איך הוא יכול לשים פאה? מקסימום. זקן אין לקנות. אין זקן מה שהיה לו כאל מסודר יפה, אי אפשר לקנות כזה. נו, מה תעשה עם זקן? מה תעשה? יושב רק עם פאה בלי זקן, השם ירחם. כובע עגול כזה, קרח, שום שערה על הראש, אפילו לא גבות. הקדוש ברוך הוא, אתה ניזהר לא לבזות גנב? איזה ביזיונות עובר מספר לשון הרע? עם שערה אחת אין לו על הראש, איך הוא ייכנס לבית כנסת? עם קרחת, אפס אפס, בלי זקן, כלום, גבות, שום שערה על הראש. מה זה? הבן אדם, הקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלוכים, שניזהר שגנב לא יתבזה, למה היה לו כאן כבש? אז תשמור עליו 20% הנחה. בן אדם מספר לשון הרע, שבוע היה לבד, לא למד תורה, למד דפי זהב, מה אתה רוצה ממנו? אתה חוזר בחזרה עם קרחת אפס אפס. היה לי חבר טוב, קראו לו שרגה גיברלטר. שרגה גיברלטר. נפטר לפני 4 שנים, אני חושב בתמוז יהיה 4 שנים. הבן אדם הזה היה לו סרטן בעור. סרטן בעור, גילו לו את זה, שכב בבית חולים, קיבל טיפולים כימיים, 3-4 חודשים, שום שערה לא הייתה לו על הראש. שום שערה. יום אחד באתי לבקר אותו בית חולים תל השומר. תל השומר. הוא היה בבידוד, כל מי שנכנס אליו נכנס עם שנורקל כזה. ואתה מדבר, הוא יושב שם, חדר, חובה, אינפוזיה. הוא אומר לה, אתה יודע מה חשבתי? סרטן זה כמו מצורע. ככה הוא אומר. אז למה אתה אומר ככה? הוא אומר, תראה, עכשיו אני יושב עם עצמי, אני חושב, הוא אומר, תראה מה זה. באתי אל הדוקטור, ואמרתי לו, כנגע נראה לי ביד. אני רואה, יש לי כתם על היד. מה אתה אומר? אומר לי הרופא, בוא נסמן את זה בעיגול. תבוא שבוע הבא, נראה אם זה גדל או לא. אם אחרי שבוע זה גדל, אז זה גידול. אם זה קטן, אז זה לא גידול. חזרתי אחרי 10 ימים, זה גדל, אומר הרופא, בוא ניקח ביופסיה. מכניס את המחט, מוציא כמה נקודות מתוך הבשר, מכניס למבחנות עם פורמולין, שולח את זה לויצמן או לסיונה, אני יודע איפה. שולח את זה למעבדה, אומר תבוא עוד שבועיים. מה אתה עושה שבועיים? מחכה על שפילקס. מה זה, סרטן? מת או חי? מה? אחרי שבועיים צלצל לרופא, אומר תבוא. מה דוקטור? זה סרטן. מה עושים?
אתה נוסע על תל השומר. מה עושים שם? שם יעשו קונסוליום של כל הרופאים, מחלקה אונקולוגית, עם מחלקת אור, ביחד ידונו איזה סוג של, תערובת תחסל את הסרטן הזה. יושבים חמש רופאים, דנים, כזה, כזה, כזה. יופי! יש כבר ברוך השם תוצאות, הכל בסדר. מקבל טיפולים כימיים, שבוע ועוד שבוע ועוד שבוע, כל פעם טיפולים כימיים, מערך החיסון יורד לאפס. יורד לאפס ובבידוד. כל מי שבא אליו צריך לבוא עם שנורקל, שלא להדביק אותו חד וחלילה בהצטננות, הוא יהיה בריא מהסרטן, אבל ימות מההצטננות. הוא יושב עם כזה מכסה על הפנים. בקיצור, הוא נכנס בפנים, יושב ככה, אומר לי, אדוני, תראה מה זה. מה זה אותו בן אדם שמדבר צרעת, מקבר לשון הרע? כך הוא עובר. תמה תמה, הוא בא לכהן, אומר, תבדוק את האור. הוא בודק, אומר, מחוץ למחנה, לטהרה אתה בא עם קרחת אפס, וככה אתה חוזר בחזרה לחברה. תגידו, אומר, זה לא אותו דבר? זה לא אותו דבר? יושב בן אדם, נותן לך תיאור חי, אתה מתחיל להבין מה זה כשבית המקדש היה קיים. מי יכל לדבר לשון הרע? ראיתי בספר של הסבא מכלם חוכמו מוסר, בחלק בית מאמר ריש סמכי כמדומני, הוא כותב דבר נורא. כשאתה קורא את זה ברגע הראשון, אתה תופס מרמורת. הוא מביא משל כל כך יפה. הוא אומר, בן אדם יושב ליד חדר ניתוח. הוא מסתכל, יש בחדרי ניתוח, יש כאלה חורים עגולים כאלה. הוא מסתכל פנימה, והוא רואה, יש רופא ושני אחיות ופציינט שוכב על המיטה. נו, איזה ניתוח זה, אם יש רופא ושני אחיות בתוכו? מה יכול להיות כבר ניתוח כזה? ניתוח כזה יכול להיות מקסימום הוצאת שקדים. מה יכול להיות? או עושים לו באוזן, איך קוראים לזה? כפתור. רופא אחד, שני אחיות, רופי. יושב שם חצי שעה, יוצא הבחור הראשון, מכניסים שני. כבר באים שתי רופאים ושלוש אחיות. הוא אומר, זה כבר לא שקדים. זה כבר נראה לי אגוזים. ומשהו יותר רציני, כאן כבר יש שני רופאים, זה כבר פרוצדורה. זה כבר לא חצי שעה, זה כבר שעתיים לקח. מה עושים? זה לא שקדים, זה כנראה משהו יותר רציני. טוב? יושב שם זה אחרי שעה וחצי, יוצא הפציינט הזה, מגיע פציינט חדש. חדש, מביאים אותו. והוא רואה, מתחילים להיכנס. רופא אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד. ועוד אחות, ועוד אחות. אחרי זה סניטרי. אחד בא, 15 מנות דם. אחד בא, מכונת לב ריאה. אחד מביא שתי בלוני חמצן מרכזי, כזה גדולים. שנה. אחד, הוא אומר, מה זה? שואל מישהו, אולי אתה יודע מה זה? הוא אומר, בטח יש לו פרונקל באף. בשביל פרונקל באף, מביאים חצי בית חולים, עם כל כך הרבה מכונות, בלוני גז. אתה מבין שהם הביאו כזה מין קונטיינר עם סחורה. אתה מבין שהבחור לא הולך, זה לא כפתור, זה כבר ריץ'ראץ'. פה הולכים להוציא, אומר, פותחים את הלב, שסתומים, מעקפים, החלפות, פה זה חלקי חילוף, זה לא משחק ילדים. אומר הסבא מכלם, אין קורבן, אין חוטא בתורה שעובר מה שמצורע עובר. אדם חטא במזיד, לא הניח תפילין, לא מניח. עובד יציקה על הגג, יוצא גג כל היום, בא אליו מישהו אומר, משה, עוד מעט 5:55, בשבע ושתי דקות שקיעה, אומר, עזוב אותי, עכשיו אני באמצע עבודה, מה אתה רוצה? משה, תפילין, 5 דקות, אין לי זמן, מחר אני אשים 2. משה, כל יום תפילין, עזוב אותי. ומחרת הוא קם, הוא אומר, תגיד, אתה נורמלי? מה זה? בשביל בטון אתה מבטל מצוות עשה של תפילין? מה קרה לך? הייתי מטורף באותו יום, מה אני אעשה? אבל במזיד, יתרו בך. נכון, עולה לירושלים, מביא קורבן עולה. בא בן אדם, מתגלח עם מכונה. באים אליו שני עדים, אומרים, מה זה? מה אתה מתגלח? הוא אומר, מכונה, רמיקטון פורטה אסי 500. הוא אומר, זה תר מדאורייתא. תר מדאורייתא. עזוב אותי, תר. מגרד לי, אני חייב את זה. מה מגרד לך? תעשה עם מישהי. אני לא יכול מהריח.
אומר, תגיד, אתה חושב שהריח של הגיהנום יותר טוב? כדאי שתתרגל בקצב הזה. כדאי שתתרגל. טוב, הוא התגלח, אמרו לו, התגלח. מה הוא מביא? לוקחים אותו לבית מקדש, לבית הדין, מקבל למתת מלכות. 39 מלכות. שואל הסבא מקלם, ראית עוד בן אדם שעובר תהליך כמו מצורע? מה הוא עובר? הבית הלך, הבגד הלך, הגוף הלך, מחוץ למחנה מושבו. לא קורא, לא לומד שום דבר. חוזר עם קרחת, מביא שלושה קורבנות, לא אחד, שלושה קורבנות, שלושה כבשים. שני ציפורים, אחת שוחטים, אחד משחררים להתראה. חוץ מזה, את ארץ ואזור. אומר הסבא מקלם, אתה רואה? אם אתה רואה לחדר ניתוח מכניסים כל כך הרבה מכשירים, תבין איזה צרה נמצא המצורה. תבין מה חומר העבון של לשון הרע. אם אתה רואה שלחדר ניתוח מכניסים עגלה עם 20 מנות דם, מכונת לב ריאה, בלוני חמצן, מביאים את כל הרופאים שלא שבתו עדיין. נו, זה לא מחייב אותך להתעורר? אומר הסבא מקלם, אם אתה רואה שבאים כל כך הרבה צרות, אתה רואה כאלה סוגים של כפרה, תבין מה חומרת העונש. מזה לבד אתה יכול להבין עד כמה האבון הזה חמור. עם אלה בני הדברים, שואלים רבותינו, מה מונח באבון הזה של אושנוי? יש גוין, הגוין מווילנה נמצא בכל אליהו, הוא מביא גמרא במסכת שבס גב קופנון ה'. אומרת הגמורה, לת עומר הפופה, לדעניה מקלבה ולדעתירה מחזירה. אין אני יותר מהכלב ואין עשיר יותר מהחזיר. יופי, מה זה ההודעה הזאת? אין עשיר יותר מהחזיר. למה? אומר רש"י, החזיר איפה שהוא בא יש לו אוכל. חזיר. איפה שהוא בא יש פחי אשפה, הוא נכנס לפח, מוציא הכל, אין לו שום בעיה, אוכל הכל. הכלב הוא עני, אומר רש"י, למה? איפה שהוא מגיע מגרשים אותו. לך מפה! זה היה פעם. היום השתנו הצבעים. היום תנו לחיות לחיות, שומרים על הכלבים יותר טוב מאשר ילדים. ונתן להם, יש להם פנסיון, אם ההורים שלהם נסעו לחופש, משאירים אותם בפנסיון, 5 כוכבים, יש להם רופאים, ברוך השם, הם לא שופטים דרך אגב, הם השרופאים האלה מטפלים בהם, יש להם וטרינר, יש להם טיפול, יש להם מספרה, ברוך השם, מספרה, גם בבני ברק יש מספרה. מספרה לכלבים, ברוך השם, סייעתא דשמיא, מי שצריך, אתן לכם את הכתובת. החנות האחרונה ברחוב ירושלים, פינת הרואה, יש מספרה לכלבים. בית קברות גם, כן. גם בית קברות, שיאכלו לאורך ימים, למה צריכים למות? טוב, כלבים, היום השתנו הצבעים, תנו לחיות לחיות, ברוך השם, הכל בסדר, יש עמותה, והכל בסדר, עושים להם, יש אפילו תקציב במשרד החינוך, יש תקציב לזה. אין להם מפקחים, הם לא צריכים פיקוח. כל מה שהם מבקשים מאשרים להם. אבל הגמורה אומרת, לדעניה מקלבה ולדעשירה מחזירה. כלב מגיע, כולם מגרשים אותו. שואל הגויים, מה רצה רב פופה לבשר לנו? אומר הגויים דובור נוירו, תוירו תרי"ג מצוות ניתנו מסיני, אבל יש עבירות שכולם נזהרים מהם פחד מוות, וזה עבירות עשירות. יש עבירות שהם לאווים בתורה ומזלזלים בהם. אומר הגויים, הוא לא אומר את מה שאני אומר, אבל אני רוצה לתת את זה במשל. יבואו לבן אדם ויגיד לו, תשמע, יש לי שידוך בשבילך. שידוך! משפחה טובה, משפחה טובה, ברוך השם. האבא מסורתי, האמא, ברוך השם, חרדית, חזרה בתשובה 100%. האבא מסורתי, שבת הולך לבית כנסת, כל יום מניח תפילין. אבל מסורתי, עדיין לא לגמרי. אבל יש לו בן, בומבוניירה, משהו. נו, אז מה הבעיה? יש בעיה, האבא, הוא בשבת חייב לאכול חזיר. חזיר, כן, הוא חובב חזיר, מה לעשות? אתה נורמלי? אני אשתדך עם אחד שאוכל חזיר? הוא אומר, מה אכפת לך? הוא נותן דירה. הוא שואל למי, לחזיר? למי הוא נותן דירה? אני אשתדך עם מישהו שאוכל חזיר? אני לא מבין, אני אוכל חזיר, אתה נורמלי? הבן שלי יגור ברחוב ולא התחתן עם מי. חוכר חזיר? מה אכפת לך? הוא אומר, מה? זה לא, אתה לא מתחתן עם החזיר.
אתה מתחתן עם הבן שלו, מה אכפת לך? לא רוצה. אומר הגויין, יבוא אליך מישהו אחר, יציע לך שידוך. מישהו, תשמע, הוא בחור נהדר, פלא שלוש תפילות ביום, ואוכל, משהו. ברוך השם, קובע עיתים לתורה, עושה חסד לאלפים, משהו, באמת, לב רחב, משהו. יש לו רק בעיה אחת. בשבת, מצהריים על השולחן, הם תופסים קורבן, ומפשיטים לו את האור. קורבן אוי לו. תופסים בן אדם, ומתחילים לדון עליו, מי הוא, מאין הוא בא, לאן הוא הולך, מאיפה הוא מסתכר, מה יש לו, מה אין לו, למה, כמה, כל שבת שמים מישהו מהבית כנסת על השולחן, יש להם 360 מתפללים, אז כל יום יש להם משהו להגיד על מישהו, והכל בסדר. תגיד, אתה תתחתן עם אחד כזה? אתה תתחתן? הוא אומר הגויין, נראה לי שכן. זה לא יהווה אצלך בעיה. נכון? תספר לו שנורא. אבל אם הוא נותן דירה, אז אין לך הרבה ויכוחים איתו. הוא בחור טוב, הוא נותן דירה, אתה לא מתווכח, אין בזה טיגרי בקסובה הזאת. אומר הגויין, לזה אמר רב פופה, לדה השירה מחזירה. אדם אוכל חזיר, אף אחד לא מוכן להשתדך איתו, מספר לו שנור, אין לזה בעיה בכלל. למה? למה זה ככה? אומר רב נפתולי מאמסטרדם, התברר לך שבן אדם אחד לקח, חוץ מאשתו, התחתן עם אישה נוספת. מה תגיד עליו? מה תגיד עליו? אתה תרצה להשתדך איתו? תרצה להשתדך איתו? מישהו מוכן לעשות שידור שהתברר שאחד לקח עוד אישה? אתה תגיד שהוא לא נורמלי שהוא עשה את זה. אבל נגיד, אומרים לך, הוא עשה את זה. אני לא רוצה להתחתן איתו. למה? הוא עבר על חרם דרבנו גרשום. אומר רב נפתלי מאמסטרדם, ייתכן שהחרם של החורם דרבנו גרשום כבר לא רלוונטי. למה? כי החרם שלו היה לאלף שנים. ייתכן שזה לא רלוונטי. אבל אף אחד לא התחתן איתו. מתי התחתנו איתו? אם הוא יביא מכתב חתום על ידי 100 רבנים, יש לו 10 רבנים להתחתן, זה בסדר. שואל רב נפתולי מאמסטרדם, תגיד לי, החרם הוא של רבנו גרשום. הלאו מדאורייתא שלו שנורת, זה של הקדוש ברוך הוא. זה לא של רבנו גרשום. הקדוש ברוך הוא אומר לו לדבר, זה לאו בתוירו, זה לא חרם. אז איך אתה מפחד מחרם דה רבנו גרשום, ולא מפחד מלאו מדאורייתא? כך שואל רב נפתולי מאמסטרדם, למה זה כל כך קל בעיניך? מה התשובה לזה? התשובה לזה, אולי הייתי רוצה להוסיף על דברי הגויין. למה הגויין אומר, לת אני המקלבה, הוא אומר את זה על השנורא? אולי לת אני המקלבה זה על משהו אחר? אומר הגויין, מבין לה כי כתוב הגמורה בפסוחים, מדף קוף י' ח', אומרת הגמורה, שהמספר לו שנורא ראוי להשליחו לכלבים. נו? למה לכלבים? כי לא שנורא וכלב זה הולך ביחד. למה זה הולך ביחד? כי זה קשור לפסח. למה זה קשור לפסח? פשוט מאוד. בתורה בפרשס בוי כתוב, ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשוינוי. דיברנו בשבוע שעבר, כמדומני שדיברנו על זה פה, אני כבר לא זוכר איפה דיברתי על זה. שכתוב בחז"ל, בילקו שימוני, בפרשס ויישב, שברגע שהשבטים שמעון ולוי ראו את יוסף, הם רואים את יוסף, אמר שמעון ללוי, בוא נשסה בו את הכלבים, בוא נשלח עליו כלבים. למה נשלח עליו כלבים? פשוט מאוד. התשובה פשוטה. אומרים שם המפורשים, לא זוכר איפה ראיתי את זה, אחד המפרשים אומר, אמרו, יוסף הוא מדבר לשון הרע, ויבא יוסף את דיבתם רע, בוא ננסה, נשסה בו כלבים. הכלבים יודעים לבדוק. כל המספר לו שנורא ראוי להשליחו לכלבים, אז למה לכלבים? התשובה פשוטה מאוד. כתוב במדרש ביאלקו שימויני בפרשס בוי, שואל רב הושעיה, תלמידוי של רב חנינא ובן דויסא, התענה 85 תעניות בגימטרי הפה, כדי שהקדוש ברוך הוא יגלה לו סוד. מה הסוד? מפני מה זכו הכלבים לומר שירה? והרי הכלבים הם עזי נפש, לא ידעו שובע. איך מישהו עז פנים לגהנום, אתה מוכן לקבל ממנו שירה? 85 תעניות הוא התענה עד שבא אל המלאך מן השמיים. ואומר לו, יוישעיה, מיום שגילה הקדוש ברוך הוא סוד זה לחבקוק הנביא, לא גילה סודו לאף אחד. ואתה, מפני שתלמידו של רב חנינא בן דויסא, הזקיקוני מן השמיים לגלות לך. אני אגיד לך מה הסיבה.
הסיבה היא בגלל שהכלבים ישבו בשקט ביציאת מצרים. שנאמר, ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. רבותיי, ולא רק זה הוא אומר לו, והם זכו לעוד שכר, שמהצועה שלהם מורחים על קלף כדי להשיל ממנו את האור, ועושים מהקלף הזה ספרי תורה, תפילין ומזוזות. רבותיי, למה? כי הכלבים ישבו בשקט לילה אחד. לילה אחד, אומר לה הקדוש ברוך הוא, תשבו בשקט. אומרים לה בן אדם, אתה מספר לו שנורא, הכלב הזה אין לו יצר אור ויצר טוב. היצר טוב יגיד לו, אדוני, אל תדבר לו שנורא, אל תנבח, כדאי לך, תקבל גן עדן. הכלב לא יקבל גן עדן. אז מה הקדוש ברוך הוא אמר לו לשתוק, הוא לא מבין חוכמות, שותק. למה אתה, שאומרים לך לשתוק, אתה לא מבין שאתה צריך לשתוק? אומרים, אם אתה מדבר לו שנורא, ראוי להשליחו לכלבים, זה אומר את הגמרא בפסוחים. כי הכלב יותר טוב ממך, הכלב לפחות סוגר את הפה. כותב הארי הקדוש שאדם שמספר לו שנורא, חוזר בחזרה לעולם הזה בתור כלב. למה? אני לא חושב שמדובר באחד שפעם אחת סיפר לו שנורא. אני חושב שהכוונה לאחד שזה המקצוע שלו. הוא מתפרנס מזה, אחד שהוא הולך רוחי, הולך בכל מקום. אני חושב שמישהו חטא פעם, עשה תשובה, לא עליו נאמר שהוא חוזר בתור כלב. מה פתאום חוזר בתור כלב? הארי לא כותב. אבל אחידו כותב, כותב אחידו בסוף פרשס מעטויס, כתוב בפסוק האחרון, ונובה חלך, וילכוד את קנת ואת בנותיה, ויקרא לה נובח בשמו. אומר אחידו, ויקרא, אם אדם קורא לה, לא שנורא, הוא חוזר בחזרה בשם נויבח, הוא חוזר בתור כלב. אם אדם לא יודע לשמור את הפה שלו, מדבר לו שנורא, חוזר בתור כלב. ללמד אותך מה זה בן אדם שמדבר לו שנורא. רבותיי, כשאנחנו מדברים על העניין של כלבים, אנחנו יודעים למה ירדנו למצרים. כולנו יודעים מה הסיבה שירדנו למצרים. דיברנו על זה בשבוע שעבר, ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם. חז"ל אומרים שזה מה שנאמר בהגדה בעזרת השם, יזכנו הקדוש ברוך הוא, אנוס על פי הדיבור, אנחנו יודעים לתקן את חטאי הדיבור, זה כל העניין. ירדנו למצרים לפרוי, פרוי נקרא בשם כלב, כך קוראים לו חז"ל. איפה קוראים לפרוי כלב? מישהו זוכר איפה קוראים לו כלב? איפה קוראים לפרוי כלב? מישהו זוכר? אף אחד לא זוכר, חד גדיה, וחד גדיה אומרים, ואתה כלבה, ונשך לשונרה. מי זה השונרה? השונרה זה שבטי קו. השבטי קו ירדו למצרים, בגלל קנאה, כי החתול מקנה כתוב. ואתה כלבה, ונשך לשונרה, מי זה? זה הכלב. למה נקרא פרוי בשם כלב? א', כי זה מתאים לו. אבל למה קוראים לו כלב? יש לזה סיבה. הכלבים אוהבים ללקק דם. כך כתוב, יש פסוק בספר מלאכים, כך כתוב אצל נבות, נכון? ובמקום אשר לקקו הכלבים את דם נבות, ילקקו הכלבים את דמך. אז הכלבים אוהבים ללקק דם. אז מה פרוי קשור ללקק דם? אומרים חז"ל, כי פרוי רחץ כל יום ב-300 דמם של ילדים, שחטו בשבילו 300 ילדים כי הוא לקה בצרעת. אז הוא הכלב הזה, לשם ירדנו לכלב. למה? כי כל המספר לשון הרע ראוי להשליחו לכלבים. אז לאיפה השליחו אותנו? לפרוי שנמשל לכלב. השבטי קו בדרגה שלהם, שהקדוש ברוך הוא תובע לו שנורא, ויבא יוסף את דיבתם רעה. אז לאיפה יורדים? ראוי להשליחו לכלובים, הוא יורד בחזרה למצרים שנמשל לכלב. זה היסוד. אם אלה פני הדברים, רבותיי, אין לנו את הזמן להאריך יתר על המידה. אז שרי תשובה רבנו יוינה, יש לו 5 מאמרים על לשון הרע. הוא מדבר מדוע הלשון הרע כל כך זול אצלנו. מדוע החטא הזה כל כך זול, למה אנחנו כל כך מזלזלים בו. אז הוא כותב הרבה תשובות, נדמה לי 5 תשובות יש לו שם. בין התשובות שהוא כותב, אחת מהן, הוא כותב שהסיבה שאנחנו מזלזלים בלשון הרע, כי אנחנו לא רואים את האבון. לא רואים. מה בסך הכל עשיתי? מה? אמרתי. מה, הרגתי אותו? הוצאתי לו אוויר מהגלגלים? יריתי בו? נתתי לו מכה עם הבוטה? לא. רק אמרתי. אתה יודע איזה משמעות יש למילה שאתה אומר? אתה יודע איזה משמעות? מישהו מברר שידוך על מישהו. אחד מברר שידוך. תגיד, מה אתה אומר על הבן של דוד?
הבן של דוד מוצלח ביותר. אבל אני מציע לך שתברר, הוא לוקח כדורים. נו, נגמר הסיפור. תתן לשטן, אומר אדוני, לא רלוונטי. למה? לא, לא רוצה להגיד. לא רלוונטי. נגמר הסיפור. מבטל השידור, אחרי זה מישהו בא לברר אצל ההוא, שבירר בזמנו, תגיד, שמעת פעם על הבן של דוד? אומר, כן. אבל זה לא שנורא לצורך. הוא לוקח כדורים. נגמר. עוברים לסעיף הבא. האם הוא היה שואל איזה כדורים? אז הוא אמר לו, זה כדורים להצטננות. הוא לוקח ויטמין C 3 פעמים ביום. תחת הלשון. הוא לא אמר לו, הוא לוקח ויטמין נגד הסתננות. הוא תמים. לוקח כדורים. נגמר הסיפור. איזה? הוא לא עובר לשלב הבא. הוא אומר, הבנתי את העיניים שלך, אני קורא אותם, ברוך השם. כי באפם הרגו איש, עם האף אפשר לחסל בן אדם. עם האף. אומר רבנו יוינה, הבן אדם שחטא אפילו לא מרגיש שהוא חטא. הוא לא מרגיש. הוא לא מרגיש, הוא אומר, מה? לקחתי מבוטה את אותו מכה, שברתי לו יד, שברתי לו רגל, מה הולך עם קביים, הולך עם הליכון, ברוך השם, הולך על שתי רגליים, אני לא רוצה להתחתן איתו, אז מה קרה? מה עשיתי? אומר רבנו יוינה, החטא הזה גם כמעט לא ניתן לכפרה. כמעט לא ניתן לכפרה. אתה צריך ללכת לבקש סליחה מכל כך הרבה אנשים, שניזונו מהלשון הרע שלך, שכמעט לא תצליח לעשות את זה. כך אומר רבנו יוינה. אז היות והבן אדם לא חש מה הוא אומר, הוא לא חש במשמעות של זה, לכן הוא מזלזל בזה. כותב רב חיים פרינלנדר, כותב רב חיים פרינלנדר שביהדות זה בדיוק להפך. ככל שהחושים דקים יותר, ככה האבון חמור יותר. בן אדם יודע למשש דבר לפי חוש המישוש שלו. הרבצתי, נתתי אגרוף, הוצאתי אוויר, עשיתי משהו. שבן אדם לא עושה פעולות מעשיות, הוא לא מרגיש שהוא עשה משהו. הוא לא מרגיש את זה. מה בסך הכל עשיתי? שמעתי. מה? איפה שומעים? אי אפשר אפילו למשש את השמיעה. אי אפשר למשש. מה? אין לזה חוש מישוש. דיבור? מה זה? כלום? מה? מה? קצת רוח. מה עשיתי? יוצר הרים ובורא רוח. הוא מגיד לאדם מה שיחו, אומר הנביא. אפילו שיחה שבין איש לאשתו, דנים את האדם. כותב הבן יהוידע על פרשת מסכת חגיגה דף ה'. הני תרי אילמי דהבי בשביבוסי דרבי יוחנן, אם אני לא טועה, לא הבאתי את הגמרא. היו שני אילמים, ישבו לפני רבי יוחנן בשיעור. רבי יוחנן דיבר, והם עשו ככה. ככה, קודם ככה. ככה, הוא לא ידע, זה כן, זה לא, הוא אפילו עשה ככה. מה אתה אומר, הם מבינים? הם, הוא לא יודע. עושים ככה. מה זה? הוא לא יודע. יש כזה סיפור עם רמר שפירה מלובלין, בטח שמעתם את זה, אבל זה מסתייר פה כל כך יפה. רמר שפירה מלובלין היה גדול הנועמים, היה מדבר נסה דאומסה, היה נועם מספר אחד בעולם. הזמינו אותו לשאת דברים בבית הכנסת הגדול של מנהטן. מדבר על תקופה שלפני מלחמת העולם השנייה, הוא הלך לגייס כסף למען ישיבת חכם מלובלין. הבית כנסת הגדול של מנהטן היה 450 מקומות ישיבה. בן אדם שקיבל שם 20 דקות לנאום, זה הצלחת המקבית. נתנו לו לדבר, הוא לא ידע אנגלית, הוא דיבר ביידיש. הוא דיבר ביידיש בלעת למען ישיבת חכמי לובלין, ישב לו בקדמה של העולם, ישב ילד. עשה לו כל הזמן ככה. הוא ניסה להגיד משהו שזה לא רלוונטי, הוא גם עשה ככה כל הזמן. הוא חשב שזה בטח מהאילמים האלה של בשביבוס את רבי יוחנן. בקיצור, נגמר הדרשה אחרי 20 דקות, רץ אליו רב מאיר שפירה מלובלין, אומר, תגיד, אתה מבין יידיש? You speak יידיש? הוא אומר לו, no, you understand what I say? הבנת מה אמרתי? הוא אומר לו, yes. What I want? הוא אומר לו, you want money. אתה רוצה כסף? אמר לו רמר שפירה, נראה לי שאתה היחיד שהבנת אותי פה. יושבים השניים האלה בשביבוס של רבי יוחנן, עושים לו ככה. היו אילמים עד שהקדוש ברוך הוא פתח להם את הפה, ואז התברר למפרע שהם יודעים את הכל. שואל הבן יהוידע, מי זה האילמים האלה? מה הגמרא מספרת על האילמים האלה? אומרת הגמרא, הני תרי אילמי, זה שני אנשים שדיברנו עליהם מקודם, אלדד ומידד. אילמי, שתי אותיות הראשונות של אילמי,
זה אלדד, ושני האותיות הראשונות של מידד, ביחד זה אילמי. אילמי, אלדד ומידד. למה הם חזרו לכאן? בגלל ארבע מילים שהם אמרו והיה אסור להם להגיד. משה מת ויהושע מכניס. ארבע מילים שאמרו, לא נוסנורה, נבואה שלא ניתנה להאמר. הוציאו מהפה שלהם, חזרו לעולם, לכמה? אילמים על ארבע מילים. ללמד אותך, מגיד לאדם מסכו יוצר הרים ובורא רוח, תשמור על המילים, תספור אותם, מה אתה מוציא מהפה? זה המעלה הגדולה שלנו שאנחנו צריכים לדעת, הקדוש ברוך הוא נתן לנו פה, כל עמל האדם לפי הוא. ראיתי משל כל כך יפה, אם נוכל ללמוד ממנו, והיה זה שכרנו. מלך אחד, ניקח לדוגמה, מלך יוון, הזמין לרוח את מלך צרפת. נו, הוא בא אליו, מגיע לארוחת ערב, מגיש לו בשולחן, נותן לו לאכול מנה מרכזית, קישקה. אכלת פעם קישקה? קישקה לוקחים מעיים של פרה, מכניסים בתוכו קמח, משמן, ובצל מתוגן, אני רואה כולם מלקקים את השפתיים, זה טעים דרך אגב. בקיצור, דוחפים בתוכו, סוגרים בשני צדדים, תמים, נותנים לזה להתבשל 12 שעות, בומבוניירה, טענו. קיצור, הוא מגיע מלך צרפת ליוון, מגישים לו קישקה. מה זה, הוא נראה לי נחש ארסי הדבר הזה. מה זה? אומר לו המלך, תאכל, תאכל, אומר, מעדנים, בומבוניירה, תבקש עוד מנה ולא תפחד, יש מזה בשפע. אוכל, אומר, כזה דבר, איזה טעים, באמת טעים, מה זה? זה קוראים לזה קישקה. מה זה קישקה? ממה זה הדבר הזה? מאיפה הבאתם את המתקן הזה? זה נראה מטען צינור, מה זה? אומר, לא, לא, זה מעיים של בהמה, בתוך המעיים של הבהמה דוחפים מתוכו. סולד וקמח ושמן ובצל מתוגן ופפריקה וזה, אל תחשבו שאני טבח, אבל בכל אופן אני רק מדמיין מה יש בפנים. בקיצור, מכניסים בפנים ובשלים את זה 13 שעות 15 שעות בומבוניירה. בונה בונה, הוא קורא לטבח שלו, אומר בוא בוא תיגש בבקשה לטבח של המלך, קח את המרשם. שבוע הבא יש לנו אורח אחד מגיע מספרד, אנחנו ניתן לו את זה מנה מרכזית. תשמע, זה מעדן שבחיים לא עבוד. הוא ניגש לטבח, חושב לו, אתה קונה 12 מטר קישקה של בהמה, זה כזה מצינור, מתקן צינור ארוך, אתה קונה את זה, ודוחף בתוכו. לקח את הקמר הזה והתלש את זה חזק ומתחיל לדחוף. דוחף, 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 שם את הנחש הזה בתוך סיר גדול, וזהו זה. 13, 15, 20 שעות זה מתבשל, אתה חותך לפרוסות, סוגר, מגיש. בראבו! קלה קלות, מה, חסר לו? הולך לבית המטבחיים, מזמין. סטייק ימין, מספר 5, וזה. לשון מדברת גדולות, חוץ מזה גם קישקה 12 מטר. חוקר את ה-12 מטר, עושה את העיסה, תח, מתחיל לדחוף, דוחף. דוחף, קמח, כל מה שאמרו בפנים, את כל העיסה, דוחף, תק, הכל התמלא, התקשה חזק, קושר אותו בשני צדדים, זורק אותו לסיר גדול, מדליק 15 שעות, אש נמוכה, מגיע המלך של ספרד, חותך אותו לפרוסות על הבוקר, עושה עיגולים, יצא, נראה לו בומבוניירה, הצבע טוב, הכל טוב. שם אותו על השולחן, מגיש לכולם, המלך של ספרד אומר, מה זה? אומר לו, אומר לו, מלך יוון, אדוני, דבר כזה, לא אכלת, אנחנו קיבלנו את זה ממלך צרפת, זה, דליקדש שם זה לי זה, משהו, משהו בן פורת יוסף. טוב, לוקח סכין, חותך, מכניס לפה, פו! פר! כל נפש! מה קרה? מה קרה שאותו? מה קרה? ותגיד, רצית להרעיל אותי? מה אתה רושב? מה אתה בקטן וטרש? רצית להרעיל אותי? אומר לו, למה אתה אומר? תטעם, הוא אומר לו. תופס סכין, מכניס לפה, הוא כבר מפחד. יודע מה קרה? מכניס לפה, פו! גם הוא יורק. מה זה? כל נפש. תביאו מהר מים, תביאו מהר חמצן, אין לי אוויר. קוראים לטבח, אומרים לו, מה עשית? הוא אומר, תאמין לי, עשיתי בדיוק מה כתוב, הכל מה כתוב, שמן, מתוגן, פפריקה, הכל, טרי, כשר לפסח, הכל שמתי בפנים. מה אתה? אז איך? לא יודע. עשיתי בדיוק מה אמר הטבח הצרפתי, בדיוק. תצא לטבח הצרפתי, הלו,
אל תשאל מה הולך פה, כולם מקיים. מה? שמת זה, זה, שמן, נתבטל, כן, פפריקה, הרבה, הכל. איך יכול להיות שמקיים? מה, לא יודע, כולם פה עושים, בא, בוא תשמע אותם, שידור חי. אומר, בוא נתחיל מההתחלה. מה עשית? צצלתי לבית המטבחיים, הזמנתי 12 מטר קישקה. נו, ומה עשית עם הקישקה הזה? אומר, קיבלתי אותו, מילאתי אותו. ותגיד, אתה נורמלי? עם כל הזבל של הפרה, מה שהיא אכלה בשלושה חודשים האחרונים, את זה אתה מגיש כקישקה? לוקחים צינור של מכבי אש, מכניסים בתוכו, פותחים זרם שש צול, שיצא כל הלכלוך החוצה. אחרי זה שמים את זה בחומץ שעתיים, שיצא הריח, ואז מכניסים את הקישקה. מה אתה נורמלי? עם הזבל של הפרה, את זה אתה מגיש למלך? לך מהר ומקבל שפעת חזירים בעוד שתי דקות. רבותיי, רבותיי, כמה זה מצחיק. אמר לי פעם רב ראובן קרלינשטיין, כך אנחנו נראים בשעה שאנחנו מבקשים לקדוש ברוך הוא בקשות. באים לקדוש ברוך הוא, אומרים, ריבונו של עולם, תציל אותי, תושיע אותי, שידוכים, פרנסה, בריאות. עם הפה הזה, לפני 5 דקות, נכנסת את כל הזבל של המדינה בתוך הפה. כל הזבל. עומד 18. השם, שפתיי תפתח, ופי יגיד תהילתי. פתח לי את השפתיי, זה לא נפתח לי בכלל, תעזור לי לפתוח את הפה. אומר רבי יונה שנייבשיט, לפני 5 דקות לא סגרת את הפה. איך פתאום אתה מבקש שיפתחו לך אותו? מלאכי השרת עומדים למטה, כולם צוחקים ממך. השם, שפתיי תפתח, תפתח לי את הפה. מה תפתח? אני אסגור לך אותו. יותר טוב שתשתוק. מה אתה בא, עם פה מתונף כזה, אתה בא לבקש ממני בקשות? ככה הטעם של הבקשות שלך, כמו הטעם של הקישקה עם הג'ורה בפנים. ככה זה נראה אותו דבר. רבותיי, אם הרווחנו דבר אחד, בא רב אחד לחופץ חיים. אמר לחופץ חיים, רבי אומר, אני עובר מעיר לעיר, מדבר על אושנורם, מעיר לעיר, נכנס באוזן אחת, יוצא בשנייה. כלום, בלמפה. כלום, לא עוזר כלום, מדבר ללמפה, לא נתפס בכלל. אומר לחופץ חיים, כמה זמן אתה מדבר? אמר לו, בערך 1.5 שעות. אומר לו, 1.5 שעות אנשים שתקו? מספיק! לא צריך יותר. אומר הגויים, כל שעה שאדם חוסים פה, זוכה לאור הגנוז, שאין מלאך ובריאה יכולים לעמוד בפנם. 1.5 שעות סגרו את הפה. זה רק יכול להיות בדור של החופץ חיים. בדור הזה גם בשעה וחצי יש 4 טלפונים. אבל ככה, סגרו את הפה. אם התכנסנו פה הערב רק כדי לסגור את הפה פעם אחת, אם בן אדם יחשוב פעם אחת לפני שהוא מתחיל לדבר לו שנורא, כמה חבל, עם פה מלא ג'ורה, איך אתה תבוא, איך תדבר? בפני מי תבקש, על מי תדבר לקדוש ברוך הוא? הרווחנו פעם אחת לו שנורא, והיה זה שכרנו. אנחנו ניגשים לחג הפסח, דיברנו שחודש ניסן הגימטריה שלו פעמיים פה. העבודה של חג הפסח כולה בפה. בוושת אנחנו נאכל מצות, יזכנו הקדוש ברוך הוא שיהיה גם קורבן פסח, ונאכל לאכול מרור בשתיית 4 כוסות, זה בוושת. בקנה נספר סיפור יציאת מצרים, פסח! זה הפה שסך תהילות השם. שואל הבן איש חי, הבן שואל במה נשתנו, מה נשתנו הלילה הזה בכל הלילה איס. שבכל הלילות אין אנו מטבילים אפילו פעם אחת. הלילה הזה 2 פעמים. פעמיים מטבילים. למה? איזה פעמיים? פעם אחת לוקחים קרפס ומטבילים אותו במי מלח. פעם השנייה לוקחים מעלים של חסה, מרור, שמים אותו בתוך הרוסת. שואל הבן איש חי, מה זה? מה מטבילים פה? אז כולנו יודעים, מטבילים כדי שהתינוקות ישאלו. אבל זה הרבה יותר עמוק, אומר הבן איש חי. מתחילים בירידת מצרים, לוקחים קרפס במי מלח, זה הירידה למצרים. לוקחים מורר ומטבילים בחרוסת, זה כבר יציאת מצרים. למה? אומר הבן איש חי, הירידה של מצרים התחילה בגלל אושנורא. ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם. קרפס זה הוא לא אומר, אבל אומרים את זה אחרים, קרפס זה ראשי תיבות. כלל ראשון, וסגור. דבר ראשון אתה מתחיל, אתה רוצה לספר לך מה היה מצרים, ירדו לכלב הזה. כל המספר לו שנורא ראוי להשליחו לכלובים. איך זה התחיל?
הורידו לו את הקטוינס פסים והטבילו אותה בתוך הדם. אתה בא עכשיו עם קרפס ואתה מטביל את זה בתוך מי מלח על הדמעות שהורידו כולם על זה שיוסף נמכר. היו שם כל כך הרבה שנים, יצאו משם בשעותו בו מוצלחס, יצאו ממצרים. מה היה הסיומת בלילה האחרון של מצרים? ולקחתם אגודת אזוב ודבלתם בדם אשר בסף. טובלים את זה בתוך דם ושמים את זה על המשקופים. הסיומת של ליל הסדר, לוקחים עלים של חסה ומטבילים אותם בתוך החרוסת. למה? כי בזה הסתיים. יציאת מצרים הייתה ששמנו, לקחנו אגודת אזוב והטבלנו אותה בדם. את הקטונת של יוסף הטבלנו בדם. עכשיו לוקחים אגודת אזוב ומטבילים בדם. למה? אגודת אזוב מסמלת את השפל ברך, את הענב. האגודה מסמלת שכולם אגודים ומחוברים. זה התיקון שלנו. ירדנו למצרים בגלל חטא הלשון. ואתה, כמו שכתוב, ואתה שונרה ואחה לגדיה, באו השבטים ואכלו את יוסף. מה אחרי זה בא? ואתה כלבה ונשך לשונרה. בא הכלב הזה שקוראים לו פארוי, שכל המספר לו שנורא ראוי להשליחו לכלובים, והוא תיקן את זה, שם תיקנו את חטא הלשון. בזכות ארבעה דברים נגלו ישראל ממצרים, שלא שינו שמם לשונם על בושם, ולא היו בהם דלתורים. ביד קושימויני כתוב, לא היו בהם מספרי לשון הרע. ללמד אותנו שאם נתקן את הפה, אם הפה יהיה מתוקן, ונקיים מה שכתוב במדרש, אומר הקדוש ברוך הוא, מה אני מבקש ממכם? אלא שתהיו אויבים זה את זה, ומכבדים זה את זה, וכך נזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.